נושא מרכזי בכל תוכנת הפאורפוינט זה הנושא של כתיבה, איך אנחנו כותבים בתוך התוכנה עצמה, ואני רוצה ככה למסד לכם את הנושא הזה. אז יש כל מיני טכניקות לכתיבה, ואני אנסה ככה לעבור על האפשרויות השונות ולראות בכל נושא ונושא. בכוונה בחרתי ככה רקע לבן שלא נתעסק בכלל בעיצוב, אלא רק בכתיבה עצמה. האפשרות הראשונה זה לכתוב על השקופית, כמו שדיברנו, הנה כאן הכותרת, נניח נכתוב הכנסות, ופה למטה. כשאני רוצה לרדת למטה, מעבר לעכבר, אתם יכולים להקיש אסקייפ. אחר כך טבולטור פעם אחת, וקפצתם לקבוצה התחתונה, כרגע להתחיל לכתוב את הטקסט הרצוי. מעבר לזה, כשאנחנו נמצאים בדף מסוים, נניח בדף הזה, אתם רוצים להתחיל לכתוב, אל תסמנו את הכותרת, פשוט תתחילו לכתוב, ישר ומתלבש, על הכותרת המסוימת שלנו כאן, בלי שאנחנו צריכים לסמן אותה. תמיד הוא יקרא את הכותרת העליונה והתלבש עליה. אוקיי. כשאני רוצה לכתוב כאן בתוך הכותרת, אז א' הכתיבה היא כתיבה רגילה. נניח כאן, אדברנו על הכנסות, אז בואו נכתוב חודש ינואר. אוקיי, ואנטר. אנטר נותן לנו בולט חדש, הכל כאן בנוי בנושא של בולטים. אם אני כותב פסקה ארוכה ללא מגבלה, כמובן הפסקה ממשיכה הלאה, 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 עד אשר נגמר לנו הנקודה, אנטר, ואנחנו בפסקה חדשה. כאן שמתי רווח בהתחלה, אמחוק אותו. אם אני רוצה לגמור פסקה, כתבתי, אני רוצה לשים פה נקודה, אבל אני רוצה לרדת שורה בלי שתהיה נקודה נוספת. כאן לכו על Shift ו-Enter. זה נקרא Enter רך. והשורה הבאה היא חלק מאותה פסקה, כשאני אסיים גם אותה ב-Enter, אזי יופיע נקודה שלישית הבאה בתור. ובמקרה שלנו אפילו רביעית. נהדר. למדנו גם שאנחנו יכולים להכניס נושאים פנימיים. אם למשל החלק הזה הוא פנימי לכל הרשימה, אני יכול לעמוד במרכזו, סליחה, בתחילתו, ולקיש טבולטור. כשאני מקיש טבולטור, הוא נכנס פנימה. אם הייתי עומד בתוכו, מקיש טבולטור, הטבולטור היה גורם לטאב, לכאן, לרווח. בגלל זה תקפידו או שתעמדו בהתחלתו, או, דיברנו גם על זה מקודם, יש לנו כאן את האייקונים האלה. איפה אתם? שני אלה כאן. זה, כמו בצורתם הם, שמאלה לוקח שמאלה, וזה שמימין לוקח, בוא ניתן דאבל קליק. ואז נעלתי את האפשרות, אז אמרנו שמאלה לוקח שמאלה, וימינה לוקח ימינה. נהדר. אז זה לכאן הרשימה הזאת, שאנחנו כותבים עליה, בוא נעשה דף חדש, קונטרול ו-M, שקופית חדשה. אפשרות אחרת שלנו לבצע את הכתיבה שלנו כאן, היא בעזרת המתאר. רואים פה? המתאר זה תפיסה אחרת, כשאני לוחץ עליו, אני מקבל את הדף בצורה שכזאת. לכל עמוד יש כאן את השקופית שלו, ואני עומד כאן. אני גם מגדיל פה, כמו שאתם שמים לב, את האזור הזה על חשבון השקופית, שייתן לו יותר כבוד. וכאן, באזור הזה, יש כאן את הרמות. נעשה למשל את הכותרת, דיברנו על הכנסות. בואו נדבר עכשיו על הוצאות. כשאני מקיש Enter, הוא עובר לאותה רמה בדיוק, לרמה 4. אבל טבולטור 1, הופ, מכניס אותי רמה פנימית, ואני כרגע בתוכו. כלומר, אני ברמה הפנימית, אני נכנסתי מכאן, עברתי לכאן. בואו נקשקש משהו, הנה כאן נושא ראשון, Enter. אתם יכולים להסתכל מצד שמאל, איך שאני כותב כאן, זה נכתב בחלק השמאלי. אם אני אקיש טאב, אותו דבר כמו מקודם. אז מה היתרון הגדול? היתרון הוא שאני לא צריך לעשות מעברים בין דפים. סיימתי. אני עולה רמה כאן ימינה פעם פעמיים, פק פק, והגעתי לרמה הזאת. אם אני רוצה לקחת שורה מסוימת, את השורה הזאת, בוא נכתוב שורה בעלת היגיון. דיברנו נניח כאן, אז הכנסה ממחירות. אוקיי, הכנסה ממחירות, אבל זה לא קשור לנושא של הוצאות. אני יכול לקחת, רואים כאן את הנקודה? כשאני עומד עליה, העכבר מתחלף לארבעת החיצים. ואז למעשה אפשר להזיז לכל ארבעת הכיוונים. אני פשוט את הכנסה, עם כל מה שמתחת, כן? אני מעביר אותו לקבוצה למעלה. והבאתי אותו לכאן. למעשה הבאתי אותו לדף הקודם. ממש אני יכול כאן להעביר בין דפים, הנה חודש ינואר, אני גורר ושם אותו בדבר הוצאות. או אולי שורה יותר גבוה. בצורה קלה. אז כלומר, כל המצגת כאן מופיע לי כרצף. ואני יכול להתחיל לשחק. אתן לכם גם קיצור מקשים חביב, Alt ו-Shift. כמו שאתם מחליפים שפה עברית-אנגלית,
ביד שמאל אתם לוחצים Alt ו-Shift, לא מרפים, ביד ימין, אם מחיצים למעלה, אופ, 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 אני מטייל, רואים איך שהוא עובר, תסתכלו גם מימין, גם משמאל, בשני הדפים גם יחד, שני הצדדים, אם עכשיו אני אלך שמאלה וימינה, זה הפוך מהכיוון, ימינה ייקח אותי שמאלה שם, רואים את הרמות? אופ, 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 יש כאן רמות, בלי נראה איזה 8-10 רמות, וימינה יעלה הפוך. יפה. אז אנחנו יכולים למעשה לתכנן, אני בהרבה מקרים שיש לי איזה פרויקט לעשות ככה ולהרצות על משהו, אני כותב את כל הנושאים, כותב, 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 אחר כך אני בא, כותב בכותרות, מתחיל להזיז מעלה מטה, מנסה לשבץ כאן את כל הנושאים, ואז בסוף לאט לאט מקבל את הכל צורה אחידה לפי הנושאים, לפי תתי הנושאים וכן הלאה. כמו למשל ההדרכה של דיסק זה, שאני כאן מנחה לפי נושאים, אז הלכתי ורשמתי מראש את כל הנושאים ותכננתי אותם ברמות שכאלה. תמיד אפשר לחזור לשקופיות. הנושא הוא גמיש, מיד מנושא לנושא, חזרנו לשקופיות, והנה כאן כל השקופיות. אפשר גם לחזור לצורה שכזאת, של שקופיות ממוזרות, ואז בצורה שזאת, של הסדרן, אפשר לראות את כל הדפים בצורה שכזאת. אז מה סיכמנו? סיכמנו שאנחנו כותבים את הטקסט גם פה, גם מדי פעם עוברים לכאן, ואת הנושא של הייצוב, בסוף תמיד, יקחו לכם שתי דקות, הנה כאן עיצוב שקופית, לחיצה אחת, וכל העבודה מוכנה. לא, אם זה לא כזה היסטרי, הנה התפוח, אהבתי אותו. והנה הכנסות ותפוחים, לא לזה 2-3 שניות, כל המצגת תהיה מעוצבת להפלי. מה תגידו? בוא נראה את כל הדפים המוזרים. בהחלט יפה. כלומר, זה החלק העיצובי, הוא באמת מעניין, אבל בהרבה מאוד מקרים אפשר ככה להשאיר אותו לסוף, עם כל מיני פיצ'רים, לפעמים אפילו זה היתרון להשאיר אותו לסוף, רק להתעסק בתורה עצמה.